תסתכלי פנימה ותשאלי את עצמך מה את יכולה לתת לקיבוץ. On a kibbutz in the south of Israel. אמא, מה יש לך? בקהילה שלנו כל אחד נותן לפי יכולתו ומקבל לפי צרכיו. Where there's no escape. למה עושים אותי? And no hope left. אמא חולה, היא לא תצא מזה, אתה מבין? There is one boy. אמא שלי סובלת, את לא מבינה? תרגע. Who won't give up. תבטיחי לי שתחזיק עם מעמד. בעניין מירי, יש לי מישהו עוד משהו להגיד או שניגש להצבעה? אני לבד. את לא לבד. One boy. Still believes in love. Against all odds. רוצה להתחיל מההתחלה? ממה את מפחדת? נקום מוקדם בבוקר ונברח. אני לא מפחדת. תהיה ריבוק. Developed at the Sundance Institute. Ronit Yudkevitz, Henri Garcin, Gal Zaid, and Tomer Steinhoff. In a film by Dror Shaul. Sweet Mud.